הידעתם שהיום הוא יום הפרמדיק הבינלאומי, הנחגג לראשונה בישראל. נחגג לראשונה בישראל. זה יום ההולדת ה-38, נכון? להמצאת המקצוע. כן? סוף קורס הפרמדיקים הראשון. בישראל או בעולם? בישראל. אוקיי. היום לפני 38 שנה. אז זה לא יום הפרמדיק הבינלאומי. לא, זה יום הפרמדיק הלאומי, והתאריך נבחר בגלל סוף הקורס הראשון. אוקיי, אז הנה קטי ודוד שוסמן. שלום. שלום. אהלן. אתם עבדתם ביחד מההתחלה? אפשר לומר. כן. לקפוץ לסוף. יש לכם היום בן שנה וחצי, נכון? נכון. אוקיי. זאת אומרת, נרגיע את כל מה שזה. אז איך? אז עבדתם ביחד? כן, הכרנו במסגרת מד"א נתניה. אני הייתי אז חובשת מתנדבת, דוד היה הנהג. מפה לשם. מפה לשם. יצאנו לקורסי פרמדיקים, סיימנו את הלימודים בהצלחה. מתי זה התחילה התהדקות הקשר? לפני 8 שנים, פחות או יותר. מי התחיל? אתה התחלת? יהיה לך יותר קל לפתור את הסכסוך במזרח התיכון מאשר להבין מי התחיל, אבל מן סתם... זה ידוע שמצבי לחץ מקרבים בין אנשים, נכון? זה היה... כן. וואלה. עכשיו שניכם פרמדיקים. נכון. איזה, איך אתם מנהלים, ויש לכם ילד בן שנה וחצי, איך אתם מנהלים משק בית ככה? מילה אחת, סבתא. מילה שנייה, כיפים. כיפים? מה זה כיפים? כיפים. כיפים זה אומר שאנחנו נפגשים בעיקר בדלת, עושים כיף, ואחד בא, אחד הולך. גם זה לא תמיד. מדברים בבית על מה שקרה לכם במהלך המשמרת? כן. להגיד שלא, זה לא אמין. כן, מן הסתם. גם על המקרים המשמחים, ובעיקר על המקרים הקשים יותר. יש לכם תחושה שכבר ראיתם הכל? גם כשהתחושה קיימת, את מגלה שלא. מפתיעים אותך. חד משמעית. תגיד משהו. כל יום זה משהו אחר. זאת אומרת, אתה יוצא מהבית, אתה לא יודע איך אתה... אתה יודע מתי אתה יוצא, זהו. זהו. לא איפה תהיה, לא מה תראה, גם לא מתי תחזור? מתי תחזור פחות או יותר? פחות. פחות? פחות. אתם כבר לא עובדים ביחד? אנחנו עובדים באותו מרחב, בתחנות שונות, לא על אותו אמבולנס גם. יוצא לכם להיפגש במהלך היום לאיזה היי-היי קטן? דייטים במיון, בעיקר על קפה. דייטים במיון! מדי פעם גם בזירות, כן. וואו, אבל בזירות אין קפה. לא, בזירות. חייבים שיהיה קפה בזירות, נכון? זה קונספט טוב. נכון? שמישהו יבוא מאחור. יהיה איך הביקוש לפרמדיקים, לקורס פרמדיקים היום? 68 שנים אחרי. אז הביקוש הוא מאוד גדול. יש גם המון המון מסגרות. זאת אומרת, זה התחיל ממסגרות של מד"א, ולאט לאט זה גם בצבא, באוניברסיטאות, יש מכללות כבר, קורסים לבני ישיבות, קורסים לבנות שירות. זה התחיל מקורס אחד במד"א, והמסגרות... שנקרא, כל אחד נהיה לי פרמדיק. למה את לא נהיית פרמדיקית אבל? תנאי קבלה לא קלים, ההכשרה היא הכשרה קשה, היא ארוכה, אינטנסיבית מאוד. כמה לומדים? בסביבות השנתיים. אם זה תואר אז 3, במד"א שנתיים. הכשרה מאוד ארוכה, אינטנסיבית, מתחילים בחומר עיוני, ממשיכים בבתי חולים בכל המחלקות, על הניידות טיפול נמרץ בהמשך. האם אתם מקבלים הערכה כפי שמגיע לכם? קודם כל כן. עצם התודה, בין אם זה במבט, בין אם זה במילים מהמטופלים, מהמשפחות, אנחנו מאוד אוהבים את המקצוע, אנחנו מרגישים הכרת תודה שאנחנו עוסקים בזה. בישראל כל מלצר רוצה להיות מנהל מסעדה, כל מסעדה רוצה, מנהל מסעדה רוצה להיות בעל רשת. כל פעם המדיק, מה רוצה להיות, רופא או לא? זה מתחלק. אוקיי. Okay. יש כאלה שזה השאיפה שלהם, וזה סוג של מדרגה שהם עוברים, ויש כאלה שלא, הגיעו לכאן, זה מה שהם מוצאים, זה מה שמדבר אליהם, כי הסוג של העבודה הוא שונה לחלוטין. בין לעבוד במסגרת של בית חולים לבין עבודת שטח. עבודת שטח לדעתי יותר מאתגרת, יותר מיוחדת. מלחיץ. לא כל אחד יכול לפרמדיק, נכון? זאת אומרת, אתה צריך לדעת... הם עוברים מיונים מאוד גדולים. למה אין לזה מילה בעברית לפרמדיק? יש מילה בעברית לפרמדיק? לא. למה אין מילה בעברית לפרמדיק? סובב רפואה. סובב? למה סובב? פארה... פארה זה סובב? לא, כזה... טוב, תכף אנחנו נשלח פה איזה מסרון ל... שלום. אפשר לחיות ממשכורת של פרמדיק? חיים? חיים. מסתדרים. יופי. יום פרמדיק שמח לכם. תודה רבה. תודה, תודה. המונדיאל ממשיך לספק לנו כל הזמן תמונות נהדרות מכל רחבי העולם, של כל מיני אנשים שמתלהבים או עצובים או כל מיני כאלה. תראו את הילד. רגע, שנייה, הנה בעגול.
כי הוא אוהד הקבוצה, או כי... יפה. טוב.